איזה סיבה? הוא רוצה את זה. כי היה לו רק רע לו. תשובה אחת, אז זאת אומרת למה הוא רוצה, זה מה שהוא רוצה, מה זה למה הוא רוצה? ככה בא, למה אתה שתגיד לי למה הוא רוצה? מסיבה שנייה, תקשיבי, גם אלוהים לא יודע למה הוא רוצה. מבחינתו מוכן לוותר, רק תמציא לו את הדרך איך. הוא לא יכול לעשות, מה הוא יכול לעשות? אז כולנו רוצים... הוא רוצה, אז הוא עושה! מה הוא יכול לעשות? אליעד, כולנו צריכים להציל את אלוהים. אני פה מנסה לעשות, למה אני אומר לך להיות אלוהים? שתוכלי להציל את אלוהים אחר כך אולי. הבנת? את מבינה? כי בשורש יש שתי התשובות. מצד אחד, כך אלוהים רצה, מה זה למה? אני רוצה, אני עושה. מצד שני, מה אני יכול לעשות? זה מה שאני רוצה. אני יכול לעשות, לא חסר לי כלום פה, מבחינתי שלא יהיה שום דבר, שלא ישלום. כל ההפקה הזאת, כל התפאורה הזאת, כאילו... לא, ההפקה, תאמין לי, זה היה בלי מאמץ, זה בטעות יצא. הפקקתי. לא, כי את עוד פעם מניחה איזה הפקה רצינית עשו. עשו את כל האפשרויות, ואת אחת מהאפשרויות, זה לא היה הרבה מאמץ. נגיד שבן אדם רואה איזה דבר מאוד מופלא, אבל איזה חכם זה, איזה חכם. זה לא איזה חכם. דוגמה, נגיד שאנחנו לוקחים קובייה וזורקים, יוצא מספר, לוקחים, זורקים, זורקים, זורקים. עכשיו, נגיד שאני זורק קובייה, יוצא אחד. זורק עוד פעם 2, זורק עוד פעם 3, זורק עוד פעם 4, 5, 6. וואו, איך הוא הצליח לזרוק? 1, 2, 3, 5, 6 רצוף. אבל הם לא יודעים שאני זורק את הקוביה כבר אין סוף פעמים. וצילמתי בדיוק את הוידאו של 1, 2, 3, 6. כאילו אמרתי, בוא נזרוק את זה אין סוף פעמים, בוא נשים וידאו. ואז אחר כך יצא לי אקראי, כאילו בתוך אין סוף פעמים, פתאום מצא 1, 2, 3, 5, 6. אז בוידאו חתכתי, אמרתי, הנה, תראו, אקראי, צ'אפ, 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 צ'אפ. וואו, איך זה קוסם. מה כזה מוזרה כזה כל כך הרבה פעמים עד שיצא רצוף? זאת אומרת, הבן אדם אומר, תראה איזה יפה, איזה יפה, מה יפה? עשו כל כך הרבה דברים, אז אחד יצא ככה. יש כל כך הרבה ספייס, תקלי לי שם, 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 יש כל כך הרבה מקום, כל כך הרבה זמן, כל כך הרבה דברים ניסו, שאחד מהם נראה לך הגיוני. אבל יש אפשרות ש... ולמי, אבל לא הגיוני שם, נראה שם הגיוני. מה שפה נראה, איזה לא הגיוני זה, תראה, כולם בצורות אחרות. מה לא יכולים לעשות שכולם יראו את התשורה? יש עולם שבו אומרים, תראה את החייזרים האלה. כל אחד בצורה אחרת. אצלנו כולם נראים אותו דבר. מה, איזה בב יש להם במערכת? כל אחד נראה אחרת, כל אחד רוצה דבר אחר. אצלנו כולם אותו שתיים. איזה דפקט, ואת אם תראי שם, תגידי איזה מוזר, הם כולם אותו דבר, זה מאוד מוזר. זה הפוך, מה שאתה רגיל בסך הכל? יש אפשרות שתהיה שליטה לבחירה של האופציה, כמו שאמרת, נגידי, אם הכל קיים... איך אני יכולה לבחור... אתה לא יכול לבחור כלום. אם הכל קיים, אז הכל קיים. זה תראי, שמה יוצא, מה מתבלט כרגע, איזה אופציה אנחנו רואים, באיזה אופציה אנחנו נוכחים. אם את מפעילה את השכל, את רואה את כל האופציות, זה נחשום שליטה, ואת גם לא רוצה לשלוט, כי יש את כל האופציות, אני לא רוצה לשנות שום דבר, אני לא צריכה שליטה. אם את לא מפעילה את השכל, ואת אומרת, מה זאת אומרת, אין את כל האופציות, יש רק את זה. אז זה גם לא אקראי. אז אני גם יש לי שליטה. בפרספקטיבה מסוימת אין לך שליטה, בפרספקטיבה מסוימת יש לך. אם את רואה את עצמך כאופציה מתוך הסך הכל, איזה שליטה יש לי? אם אתה אומרת, לא, מה פתאום, אני, מה, אני אופציה, אני פה ממשי. אם אתה ממשי, אז יש לך גם שליטה, וצ'לינג, תעבדי. יש לי שאלה שקשורה לזה. כן. מה עם אנשים שכל הזמן מבקשים הוכחה, תוכיח לי שאתה צודק. נגיד על מה שאתה אומר, תוכיח שאתה צודק. כל דבר, תוכיח, תוכיח. אני תכף אדבר על זה. איזה שכל יש להם? טוב, זה הבנו. זה פילוסופי.